מואנה הייתה אוהבת בילדות שלה להיות ליד הים. היא הכי אוהבת לאכול תותים. בתל אהבה מאוד לחקור ולמצוא את הצערות עם חבריה, כמו מטבעות מזהב ודברים עתיקים. בתל גם אהבה לחפור בחצר ולשחק משחקי קופסה. ומסי הפרוש חי על איזשהו כלב, הוא גדל עליו, ושם הוא המלך של כל הפרושים. והוא מפרפר את כולם שם בכדורגל, אפילו רונלדו. מה קרה לרונלדו? השפיל אותו. כל שבוע בעצם מגיעים ילדים מכיתות ב' עד כיתות ה', למרכז אקדמי שלם, וכותבים ביחד סיפורים ונוצרים קשרים מדהימים, וצוחקים יחד, משחקים יחד. הילדים מגיעים מאזור שכונת תלפיות, זה אזור השיכונים. חלקם מגיעים מבתים שהם קצת מורכבים, חלקם פחות. אני חושבת שבתי ספר הפכו כתיבה למשהו שעושים בשביל המבחנים, בשביל הציונים. וראיתי את התוכנית כזאת כהזדמנות להראות שבסוף אנחנו כותבים לנפש, וכותבים כדי להביע את עצמנו, ולא רק בשביל לקבל על זה את הציון הטוב. זה מה שאנחנו עושים פה יום-יום. כל הסטודנטים אנחנו יושבים וכותבים, והרגשנו שזה נכון להביא את הנקודת חוזק שלנו החוצה. המפגש שלנו כסטודנטים עם ילדים זה משהו שהוא גם קצת לשבור את החומות שלכאורה יש, גם בחברה הישראלית, בעיניי, ובעצם לייצר איזשהו מפגש אנושי. בסוף יש לנו ערב סיום, ואנחנו נזמין את ההורים לראות את התוצרים של הילדים. אנחנו נוציא מזה ספר, כל ילד יהיה עם את הסיפור שלו, עם השם שלו, והם יעמדו על הבמה, יקריאו את זה לקהל. אני מאמינה שאחד הדברים היפים שקורים פה זה שהילדים יוצאים עם תוצר מוחשי של הדברים שהם כתבו, שהם עשו, של ממה שהיה להם בראש, הם הוציאו את זה לדף וזה יצא לדפוס וזה פשוט קיים היום. וזה מדהים בעיניי כי זה נותן תחושת מסוגלות והצלחה, ובעיניי זה אחד הדברים שהם חשובים לכל אדם, ובמיוחד לילדים המדהימים האלה.